את החיובים ולהמשיך להאמין לעצמנו. משהו כזה, זאת אומרת, איפה בתוך כל אחד ואחד, אני דוגמה, את יודעת למה את לא מאושרת? בגלל שאת לא מאמינה לראש הממשלה. אם היית מסוגלת להאמין לו, אז היית מאמינה לראש הממשלה שבתוכך, ואז היית מאושרת. ואני מדבר על אושר אמיתי, לא על סתם. דוגמה, למה מדינת ישראל סובלת? כי היא מאמינה לראש הממשלה. אם היא לא הייתה מאמינה לו, אם מועפים אותו, הוא פותרים את הבעיה. אוקיי, זה שכת, ובהקבלה אלייך, את יודעת למה את סובלת? כי את מאמינה לשקר שבך שאומר לך שמחר יהיה טוב. תפסיקי להאמין לו, או שתילחמי, או שתתעלמי, ונפתר הבעיה. עכשיו אני רוצה להגיד שכל הפוך. את יודעת למה את סובלת? כי, שנייה, כי את לא מאמינה לראש הממשלה. אם תאמיני לו, אז יפתרו לך כל הבעות. בגלל שאת לא מאמינה לו, לכן יש לך בעות. כי הפסקת להאמין לו. כי את רוצה להדיח אותו. אל תדיחי אותו, תאמיני לו, תחזקי אותו, ואז תגלי. אני שאלתי שאלה, איפה בתוכך יש כוח שאת צריכה להאמין לו למרות שהוא דפק אותך אלף פעם עד ים? יש משהו בתוכך, יש בתוך כל אחד ואחד, כשהוא מנסה להיות מאושר, יש משהו שגורם לו להרגיש רע. ואתה צריך לתת לו את הצ'אנס, למרות שטריליון פעם הוא גרם לך להרגיש רע. זה הספר שלו. זה גלות האמת. הניסיון לשלוט. מצד אחד, אם אני לגמרי, אני מבטלת אותו, אז פה אני גם עושה הפרדה קיצונית, הנה זה רע, והנה, זהו, אני מבטלת אותו לחלוטין, פה אני גם עושה הפרדה קיצונית. מה אני שאלתי אבל? שחייבת במקום מסוים, אני כן חייבת להקשיב לזה ולבדוק את זה, אבל הוא דופק אותך פעם אחרי פעם, למה צריכה להאמין לו? אבל עדיין כאילו... מה עדיין? הוא דופק אותך, הייתו שוקץ אותך, אתה אומר, טוב, בוא נבדוק, אולי עכשיו ניתן לה לעקוץ אותי? לא, אבל נבדוק אותו, נבין אותו. למה הוא עושה את זה? למה הוא עושה את זה? כי הוא רוצה להמשיך למלוך, הסברנו את זה קודם. כי הוא רוצה למלוך ושתסבלי, יש לו אינטרס, כי כך הוא ראש ממשלה, הסברנו את זה קודם. אבל בכל זאת אם אני אבטל אותו לחלוטין... אז לא, יהיה לך יותר בעיות. תלוי מאיזה בחינה אני מבטלת אותו. אני יכולה לבטל אותו כאילו ממקום של הכחשה, להכחיש שהוא לא קיים. לא, לבטל אותו. תראי, אם אף אחד במדינה לא היה מאמין לו, היו מפטרים אותו, נכון? אם אף אחד לא היה מאמין לו, אז היה מעליץ אותו לשנות את דרכיו בעיקרון. אם אף אחד לא היה מאמין לו, אז אומרים לו, או שאתה זה, או שסוגרים, אבל הם מאמינים לו. אבל מה? אליה, זה יכול להבין. האמונה שלי והסבל שלי, זה שאני מאמין שיש מקום שאין שם רע, אוקיי, זה רק טוב. זה הסבל שלי, האמונה שלי גם. מה אמרת? שאם היה רק רע, היה לך טוב, אם היה רק טוב, גם היה לך טוב. אני מחפש רק את הטוב, כן. כאילו, בלי... אז תפסיק לחפש אותו. תפסיק לחפש אותו. המלצה שלי, תפסיק לחפש. אתה רוצה לדעת איך כתוב לך בספר. אבל אני רוצה את הטוב הזה גם. אם ראש הממשלה שלנו, אמר לנו שההיגיון הקיום שלו, ההיגיון למה שהוא עושה זה הרצון להישאר בשליטה, נכון? אם נאמין בו וניתן לו להבין שאיניווי יישאר בשליטה, הוא יפסיק ללכת לעשות דברים שמזיקים לי. כי ממילא אני מוותרת על השליטה. אבל למה שדית, נכון, אבל למה שדית נילה? קודם כל לא בטוח. זה לא משנה לי. עבורי זה משחק של ווין-ווין. אבל למה שזה יקרה? אני מבין מה את אומרת. אוקיי. אני בטוחי. אמרת משהו יפה, מה אמרת? אמרת שנייה, אמרת משהו מאוד יפה, מה אמרת? אמרת, וזה לא מה שאני רוצה להגיד, כי אני לא רוצה להגיד משהו אחר, מה אמרת? אמרת, ראש הממשלה רוצה שימשיך הברדק, הוא מפחד אולי, אולי הוא לא יהיה ראש הממשלה. אם הוא היה בטוח שמקבלים אותו איכשהו, ומה אמרנו? כי אם לא יהיו מלחמות, יעיפו אותו בגלל מחדלים אחרים שלו. אבל מה אמרנו? אם הוא היה בטוח שמקבלים אותו למרות המחדלים שלו, אז הוא אומר, אין בעיה, טוב, אז בוא נתנהג בהיגיון. נכון. איפה האנלוגיה? אם הנפרדות, אם האגו שלך, הנפרד הקטן, היה יודע שגם שתהי באחדות, הוא עדיין המשיך להיות קיים, אז הוא לא כל כך היה נלחץ. אין בעיה, בסדר, אתה תהיה קיים, אפילו אוהבים אותך. אם הנפרדות הייתה יודעת שתישאר גם אחר כך, אז היא לא הייתה נלחצת כל כך. אלא מה? בגלל שהשכל קטן, אתה אומר, לא יכול להיות שאני גם יהיה באחדות וגם יהיה בנפרדות. אז אני לא מוכן לוותר על הנפרדות שלי. ולכן אתה ממשיך לעשות לעצמך סבל. אבל אם היית מבין שאתה יכול להיות גם באחדות וגם בנפרדות בו זמנית, הבנו? כן. למה אתה לא רוצה את הנפרדות? בגלל החסרונות שלו.
אבל אם הנפרדות, ואז זה הנפרדות מהגישה שמאיימים אליה, או אם אנחנו רוצים אחדות, רוצים אחדות, לא רוצים אותך, יש בחסרונות. אבל אם הנפרדות הייתה יודעת, למרות שיש בחסרונות, רוצים אותי. אין בעיה, אז אין לי בעיה שיהיה גם אחדות, כי אני עדיין נשאר קיים, אפילו יהיה יותר טוב. אבל אני רציתי להגיד משהו אחר, אני עדיין שאלתי שאלה. כן, אני שואל, רגע, אני אסחזור על השאלה עוד פעם. יש כוח בתוך כל אחד ואחד, שבגלל שהוא לא מאמין לו, שהכוח הזה כבר נתת בו, הכוח הזה נתת בו אמון, והוא דפק אותך פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, והפסקת להאמין בו, ולכן אתה ממשיך להידפק. אם תאמין בו, תיגאל. אם להאמין בו, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, אבל כאילו 100% בשלמות, אז כבר לא יהיה איזשהו צד אחר בתוכי שילחם בו. למה לא? אבל ראש הממשלה רוצה להילחם בו. אם עכשיו תאמין בראש הממשלה עד הסוף, זה לא פתר את הבעיה. אני שואל שאלה מאוד ספציפית, איזה כוח בתוכך את הפסקת לתת בו אמון ולכן את סובלת, ואם תתחילי להאמין בו מחדש, תבני את מערכת האמון שלך איתו, לא תסבלי יותר. הוא יוביל אותך לפתרון. לדוגמה, אבל בוא נסביר את זה, לא, אבל זה גרם לך להרגיש רע עד היום, שניסית לחשוב שאת אלוהים, אני טוען שיש כוח בתוכך, שניסית להאמין לו בעבר, וכל פעם שאמנת לו הוא דפק אותך. את צריכה להתחיל להאמין לו מחדש. תסבירי, מה זה אומר? נכון, לדוגמה, תסבירי. הספר הוא גורם לנו להפרדות, לראות טוב רע, ואז אתה לא מאמין בו, כי הוא מסקר אותך. נכון, לדוגמה, נכון. ו? כמו שאתה אומר, שתמש בשכל עד הסוף, ואז... אני אסביר את זה. כל אחד ואחד פה, במשך אין סוף פעמים, כמו כמות הכישלונות שלו, ככה במשך, כמו כמה פעמים שהוא נדפק, כאילו כל הפעמים שהיה לך רע בחיים, זה בעצם פעמים שניסית להרגיש טוב. אתה איבדת אמון בכך שאתה באמת יכול להרגיש טוב. אתה אומר, כן, כבר 1,000 פעם ניסיתי ולא הצלחתי. אתה איבדת אמון, אתה אומר, הוא כבר 1,000 פעם מבטיח והוא לא קיים. למה שניתן בו אמון? 1,000 פעם ניסיתי להבין למה אני חי ולא הצלחתי. 1,000 פעם ניסיתי להבין את משמעות המציאות ולא הצלחתי. 1,000 פעם. אז אתה לא מאמין יותר בעצמך. בכוח שבעצמך שיכול להבין. אתה אומר, אגב, הוא לא יפתור לנו, ראש הממשלה זה כבר לא יפתור, כבר נתנו לו את הצ'אנס, כבר נתנו לו את הצ'אנס, הוא כבר הבטיח 1,000 פעם, ולא, הוא לא, הוא לא ראוי. אולי עכשיו כן, מה השכל של אלה שמאמינים בו? לא, נכון שהוא רואה את זה, אבל אולי עכשיו כן, אבל אולי עכשיו כן, הקטע שאתה ממשיך ככלב עכשיו על כאו, כן כסיל שונה בעיוולתו. מה המשמעות החיובית של זה? מה אמרנו? הטיפש חוזר לטעויות שלו. המשמעות החיובית של זה היא, למרות שטעית וניסית 1,000 פעם ולא הצלחת, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שתצליח. ואתה אומר, אבל זה טעות, למה שאני אחזור על זה? אתה אומר, 1,000 פעם ניסיתי לשאול את עצמי למה אני יושב על כיסא, ולא מצאתי תשובה. זה טעות לשאול שאלה כזאת. מה, אני פסיכית שאני אשאל את השאלה הזאת עוד פעם? מה, אני כסיל ששונה בעיוולתו? מה, אני סתם אחזור עוד פעם על העיוולת שלי ועוד פעם מנסה להבין? הרי זה לופ שחוזר על עצמו, למה שאני אשאל את זה? זה לופ. לא, תחזור על זה עוד פעם. אולי עכשיו פתאום עבור לך רעון חדש? אולי עכשיו הוא יקיים את מה שהוא אמר? ואתם, יש לזה את ההיפוך. תסבירי את. את הבנת? ראיתם שזה, את הבנת? מובן לנושא. זה אין השונה פעם באחד אלא שונה פעם. אולי אם עכשיו תקרא עוד, אולי אם עכשיו תנסה עוד פעם לשאול את עצמך את השאלה הזאת, אולי עכשיו תמצא. אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל זה שטות. אני 100 פעם ניסיתי, 1,000 פעם ניסיתי, לא הצלחתי. ואי אפשר, אתה לא מבין שאי אפשר, הוא לא יצליח להוביל אותנו. היא אמרה על השכל, נכון, השכל הזה לא יעזור לי, השכל הזה לא... אולי הוא כן יעזור לך? אולי אתה לא נתת בו מספיק אמון, אולי אם תיתן בו אמון, יעזור לי. זה בדיוק, אני רוצה להגיד לגבי הנקודה הזאת, זה בדיוק העניין הזה, שבעצם המנגנון הסיבתיות, הלפיקות של המחויב, כי זה מה שאתה אומר בעצם, שהבן אדם אומר, לא, עשיתי טעות, עשיתי זה לא יעבוד, זה לא יעבוד. בעצם, הוא חושב על האפשרי כי הוא המחויב. אתה מבין את זה? שהאפשרי הוא מחויב. הוא חושב שזה שהוא לא מבין, שזה מחויב שהוא לא... כן, שהאפשרי הוא מחויב, לא שתכוונתי. ועד שאם הולך את זה עד הסוף, אז הוא לא מגלה ראיתם איך יש שני צדדים למטבע? עכשיו נעשה הפסקה. כן, יש עוד משפטה לגבי... עכשיו סיפור, לגבי הכיבוש, הכובשים והלא כובשים, שאנשים... שבמדינה יש אנשים שחושבים שכאילו... שאנשים
מסיעת בגלל הגרה פתאום, שאנשים מסוימים חושבים שאנחנו כובשים, עם כובש, ויש כאלה חושבים שאנחנו לא עם כובש. עכשיו, אם במידה וכולם היו חושבים שאנחנו עם כובש, אז כולם היו חושבים שאנחנו עם כובש, אז מה בא עם כובש? בוא נלך מפה, נסורים את העניין. או בוא נקנה את הקרקע, בוא נפתור את זה בצורה פורמלית. ואם כולם היו חושבים שאנחנו לא עם כובש, וכולם החלטיים, במאה אחוז יודעים שאנחנו לא כובש, וזה המקום שאנחנו כובש, סוגרים את העניין עד הסוף, אז זהו. אבל בגלל הזיגזוגים האלה... מה האנלוגיה אליך? איפה בתוכך יש כוח שחושב שאתה עם כובש, ואיפה יש כוח שחושב שאתה לא עם כובש? אוקיי, זה לדוגמה לגבי הבחירה, בחירה חופשית. שלדוגמה, אני דוגמה לפעמים חובש שיש לי בחירה חופשית, לפעמים אני חובש שאין לי בחירה חופשית. זה נכון, אבל בוא נדבר על האנלוגיה של הכובש יותר. מה זה משום של הכובש? פעם אחת אתה חושב זה רצוני, פעם אחת אתה אומר זה לא רצוני. כן. אבל פעם אחת אני מוכן שיהיה רע, פעם אחת אני לא מוכן שיהיה רע, פעם אחת אני פה בצדק, פעם אחת אתה אומר הנפרדות שלי היא טובה, פעם אחת אומר הנפרדות שלי היא רעה. נכון. אז אתה כל פעם... זה כזה. כן, יש בך כוחות שונים. עכשיו נעשה הפסקה. זה לפני שזה מתלבש על הכל, מה תשמע? רגע, המהות היא שכשאתה פותח חדשות ואתה... למה אותי נגיד, למה זה מעניין נגיד לראות את זה? כי אתה אומר, בוא נראה איך זה ייפטר. כי הפתרון של שם הוא בעצם מקביל לפתרון שלך. זה הפתרון. לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, בוא ניתן דוגמה נגיד. אחד מהפתרונות לסכסוך בין ישראל לפלסטינים, זה אומרים לך, בוא נעשה צעדים בוני אמון. בוא נגיד לדוגמה נעשה את הקטע של נגיד כלכלה משותפת, פרויקטים משותפים, אז נבנה אמון. מה המשמעות של זה? זה בעצם לקחת את זה שאתה חושב שמחויב המציאות שיהיה רע, אתה אומר, תראה, כאילו יש צד שאומר, תראה, חייב שנריב. ושאתה אומר, אני לא חייב שנריב. אפשר גם קצת אחרת, הנה נעשה פרויקט ביחד ועוד פרויקט ביחד, אז אנחנו לא אויבים, אז אולי בסוף נגיע לאיזה הסדר, לאיזה הבנה, לאיזה הסדר. מה זאת אומרת? בן אדם בטוח שהוא לעולם לא הבין את המציאות. בטוח, אין מצב שאני הבין את המציאות. עכשיו, אנחנו רוצים שהוא הבין את כל המציאות, שיהיה מוחלט. אז איך עושים? אז עושים צעדים בוני אמון. בוא תנסה להבין את זה, בוא תנסה להבין את זה. אז הנה, הבנתי. אז אולי אני יכול להבין את הכל? אותו מהלך. עכשיו, כשאתה מקבל בטלוויזיה, כשאתה רואה מהלך, זה... כבר את הצד השני, דרך אגב. הצד השני אומר לי, כן, הנה, הבנת אותך, יופי, מספיק, נאמר עליך. נכון, יש תוכח שומר. נכון, יש תוכח שומר, אז לא צריך יותר מזה, בוא נשאר על הסדר ביניים. בסדר, למה שנלך עד הסוף? בוא נסתפק בהסדר ביניים. אבל אז מה קורה כשאתה מסתפק בהסדר ביניים? אז בא איזה טיל קסם שמזכיר לך שהסדר ביניים שלך, לא, אתה חייב אחת אלה תמיד לסגור את הבעיה. זה מקביל ב-100%. רק צריך להתבונן. עכשיו, מההתבוננות הזאת, בן אדם מקבל שכל לעצמו, וכל דבר שהוא רואה, איך זה קשור אליי, ולמה הוא... הסחרחורת. אה? הסחרחורת כבר קיימת. אנחנו מנסים להוציא אותך ממנה. אבל נו, שם נסף סגור. רגע, עוד משהו. כן, עוד. לגבי, אני ראיתי את זה גם סתם, נראה לי בראש שראיתי...